יומן מורשת, רשת מורשת של כל ישראל, 6:13, ואנחנו עם העניין הראשון, ועדת קדמי שבחנה את התחרותיות בשוק המזון בארץ, קובעת שהמוצרים כאן, מוצרי המזון, יקרים ב-20% בהשוואה למדינות מפותחות, למדינות המפותחות. שלום וערב טוב אנחנו אומרים לבועז ארד, דובר התנועה הליברלית החדשה. ערב טוב. ערב טוב לך ולמאזינים. אז כשאנחנו מדברים על מצב הצריכה כאן בארץ ועל מסקנות של ועדת קדמי שבחנה את התחרותיות בשוק המזון, והיא מפרסמת שאנחנו משלמים מחירים יקרים ב-20% בהשוואה למדינות מפותחות אחרות, אתה רואה שהנתונים הללו מפתיעים אותך, או שמה שנקרא בתוך עמי אני יושב והדברים כבר נמצאים על פני השטח? הנתונים האלה ידועים זה מכבר. כמעט בכל בדיקה שאנחנו עושים אנחנו רואים הפרשי מחירים של עשרות אחוזים. רק לסבר את האוזן, רמת המיסוי שקיימת היום על מכסים, אם מישהו ינסה נאמר להביא שהוא מוצר צריכה בסיסי כמו עגבנייה לישראל, הוא יצטרך לשלם 272% מכס. המשמעות היא שאנחנו כאן שבויים בידי גופים שמספקים לנו מוצרים מאוד יקרים, ויש בעצם הסכמה שבשתיקה בין יצרנים מסוימים, בין נקרא לזה טייקונים כאלה או אחרים, או רשתות או גופים ששולטים על השווקים, ובין פוליטיקאים שמאוד נהנים מהעניין הזה, לחסום את השווקים ולייצר משק שהוא מצד אחד מסתרך מאחור, מצד שני מאוד יקר. בכל דבר. אבל אנחנו רואים, בועז ארד, שיש גם צעדים שנעשים בעניין הזה בתחום התחרותיות במשק הישראלי, ואם אנחנו מסתכלים רק לרגע, למשל, על שוק התקשורת, הסלולרית והבינלאומית, הרי שאנחנו רואים שהשווקים בעניין הזה נפתחים. אז במה שונה העגבנייה מן הטלפון הסלולרי? היא לא שונה, ולמעשה מה שנעשה בשוק הסלולרי הוא בעייתי, הוא מעט מדי ומאוחר מדי במובן מסוים, אבל נכון שצריך ללכת לכיוון של לאפשר לשחקנים חדשים להיכנס לשוק ולפעול, וצריך להוריד חסמים. עדיין לא הורידו את החסמים. החברות החדשות שנכנסו, גולן טלקום וחברה נוספת שנכנסה עכשיו לשוק, נדרשו להפקיד בידי המחוקק מיליארד שקל כערבויות. כל חברה כמה מאות מיליונים, זה ביחד יצטרף למיליארד שקל. ואז שיחת טלפון שאתה עושה ואני עושה, שעולה 2 אגורות או 3 אגורות לחברת התקשורת לבעלות שלה, בעצם היא לא מספיק שהיא תגבה מאיתנו 6 אגורות ותרוויח פי 2, היא צריכה גם לגבות את אותם מיליארד שקלים שהפקידה בידי המדינה. ברור, יגידו במשרד התקשורת אנחנו מבקשים להגן על הצרכנים, מכיוון שייתכן מצב שבו החברה לא תוכל להמשיך ולתפקד, ואז הדברים הללו עולים. אני מבטיח לך במצב כזה שיש, אם השוק היה חופשי, היו נכנסות 15 חברות, כמו שיש בהונג קונג, שהיא אזור קטן מאוד, ושם אתה יכול לקבל סים קארד ולעשות שיחה בסנט אחד לדקה, ולשלם בסוף החודש 10 שקלים ולא 100 שקלים, ויש שם 15 חברות, ואם אחת לא תצליח ותיפול, אז חברה אחרת תמלא את מקומה, לא הפסדת כלום, רק 10 שקלים, וגם זה בסוף החודש, אתה לא חייב לעשות את זה. זאת אומרת, השוק והפתרונות הטכנולוגיים קיימים, אנחנו מפגרים מאחור בגלל רגולציות, מכסים, חסמים. ניקח למשל את שוק החקלאי. איפה אנחנו משלמים הכי הרבה? אנחנו בשווקים, תראה, בכל מקום שבו יש מונופולים שהם בכוח המחוקק, שם אנחנו משלמים הכי הרבה, ויש פיל שמסתובב או גורילה שמסתובבת בחדר ובכלל לא שמנו לב אליה. קוראים לזה חברת חשמל, הנמלים, הרכבות. הלא רק לפני זמן קצר שלחו יד לכיסו של כל אזרח ישראלי, לקחו כסף ונתנו לעובדי הרכבת על הצטיינותם. זאת אומרת, אנחנו עשינו בדיוק את ההפך מפירוק הריכוזיות. חיזקנו את הריכוזיות ואת האחיזה של קבוצות עובדים מאוגדות להחזיק את המשק הישראלי בגרון. וזאת התנהגות לא נכונה, בטח לא מממשלה ליברלית חזקה ששואפת לקדם את השוק החופשי, ונוצרת פה מגמה מסוכנת גם. אנחנו מסמנים בעלי עסקים פרטיים ומפנים את כל הזעם הציבורי אליהם. כאילו איזה הם טייקונים אכזריים שמנסים לעשוק את הציבור. אז מי באמת אשם?
מי שאשם זה בראש ובראשונה המחוקק, והצורה שבה מתנהלת מדינת ישראל זה כבר אשמה היסטורית שמתגלגלת מממשלה לממשלה, שחוסמת את האפשרות לפתוח עסקים בישראל, מונעת באגרות ורישיונות ואלף ואחד קשיים ומכשולים בפני יזמים לפתוח עסקים, מונעת יבוא. כך לדוגמה, את אחת המחאות המרכזיות הייתה על יוקר מחירי הדיור. אנחנו משלמים פה בישראל 30% יותר עבור המלט שאנחנו מכניסים לכל דירה ודירה שנבנית. זה מתבטא באלפי ועשרות אלפי שקלים לכל בית שזוג צעיר קונה. כן. למה אנחנו לא מקבלים מלט זול? כי ממשלת ישראל חוסמת את האפשרות לייבא מלט, ויש כאן איזשהם כללי משחק בין מפעל מלט שהוא הבלעדי בישראל לבין הפוליטיקאים, לבין המאחרים והלוביסטים וכו'. והפלא ופלא, אפילו האנשים שמתיימרים לייצג את הציבור העני והחלש כמו שלי יחימוביץ', כשהייתה הצבעה בכנסת והיה דיון על לפתוח לקצת את שוק המלט ליבוא, היא התנגדה לזה, אמרה להוריד את זה על הסף ולא משנה אפילו אם זה יוריד את מחירה של דירה $20,000. כן. למה? משום שהיא דאגה שיפטרו כמה עובדים במפעל נשר. בוא ארד, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו מדברים על ההמלצות של ועדת קדמי, על הנתונים ועל ההמלצות, ואני ככה עובר על כותרות ההמלצות, עידוד מותגים פרטיים, קידום תחרות בשוק הקמעונאי, הגברת שקיפות במחירים, כל אלה הם כותרות. איך עושים את זה בשטח? זה גם ישים או שזה אידיאולוגיה בלי חיילים? אלה סיסמאות נחמדות שמדברות לליבם של אנשי המחאה שלא כל כך מבינים את המטריה. והייתה לנו כאן מחאה שצעקה, תדאגו לנו, תסדרו לנו, אז המדינה נכנסת בעוד רגולציה לנסות לסדר את הבעיות שהרגולציה הקודמת הערימה. לדוגמה, יש שם מערכת שלמה שאמורה להתבטא במנגנונים שמישהו צריך לשלם עליהם, מישהו שיפקח על המחירים, מישהו שיעשה משפטים אם הרשת גדלה או לא גדלה, הגבלה של צמיחה של רשתות. למה זה מפריע שרשת אם היא זולה והיא יעילה, למה שהיא לא תצמח ליותר מ-25% מהשוק? גם מעמידים לפנינו איזשהו איש קש, איזה דמות מאיימת הריכוזיות במשק. הבעיה היא לא הריכוזיות, הבעיה היא חוסר החופש להתחרות בריכוזיות. זאת אומרת, אם אני יעיל וטוב, אין סיבה שאני לא ארכז את כל התחום המקצועי שבו אני עוסק. טוב, אנחנו כבר נכנסים כאן לעניינים שבהשקפה ועוברים מן הכלכלה אל הפילוסופיה שמאחריה. הבעיה המרכזית שלנו היא חופש עיסוק, חופש יבוא, חופש להתקשר בעסקים. זו הבעיה המרכזית שמייקרת את כל המוצרים במשק. כן. העובדה שהמחוקק בוחר להתערב בצורה גסה בשוק על ידי זה שהוא יפרק רשתות, ימנע מהם לגדול, יכניס רגולטורים וכו', ולא להשאיר לשוק לעשות את העבודה הזאת, תגרום לזה שאנחנו נצטרך לשלם עוד כסף בשביל כל התהליכים המשפטיים שעכשיו ייפתחו, והמנגנונים והמחלקות הממשלתיות, אם אני מבין נכון, שלא מייצרים. אתה בעצם מייצג את העמדה שאומרת, תנו לשוק לעשות את שלו, תפסיקו להתערב, וכך באמת הדברים יביאו לתוצאות. אנחנו פשוט חייבים להתקדם הלאה, לכן אנחנו נודה לך בשלב הזה, דברים שאתה אומר ברורים עד למאוד. תודה רבה. אנחנו הולכים